תסלחו לי, אני רק אעשה את ההקדמה מהר, שרונה הדר חורי, איך למגנט לחיים שלכם מציאות מעבר למציאות הזאת. אז איך זה יהיה עבורכם לחיות במציאות ללא בעיות? יש לנו גם כמובן צ'אט, אוקיי? ואני אשמח מאוד שתדברו איתי בצ'אט, אני רואה את הצ'אט. תנסו לרגע לדמיין איך זה יהיה חיים בלי בעיות. הרי המציאות הזאת מדברת רק על בעיות. יש לי בעיה כזאת ויש לי בעיה כזאת. כותבת לי זהבה שיהיה לה משעמם. מעניין, נקודת מבט מעניינת, אוקיי? המציאות הזאת מדברת על בעיות ועל היכולת שלנו לפתור אותן, וכשאנחנו פותרים אותן אנחנו מרגישים שניצחנו, שהצלחנו. אבל מה קורה כשאנחנו פותרים בעיה אחת? נגמרות לנו כל הבעיות? או שאנחנו מיד עוברים לבעיה הבאה? והאם זה באמת משעמם? תחשבו לרגע על חיים בלי בעיות. קחו ככה נשימה עמוקה ותדמיינו את החיים שלכם בלי בעיות. איך זה נשמע לכם? אמת. איך זה נשמע לכם לחיות חיים בלי בעיות? יש מישהו שזה לא נשמע לה משעמם? יש מישהו, מישהי שזה לא נשמע משעמם? ממש כיף. או, חיכיתי גם לתשובה כזאת. ממש כיף. זאת אומרת שאם אנחנו חיים עם בעיות עכשיו, מה זה אומר שבעצם אנחנו מתנגדים? אנחנו מתנגדים לכיף הזה. אנחנו מתנגדים למתאים לי הזה, לזמן פנוי. ובאמת, אביבה, תחשבי לרגע, חיים בלי בעיות זה חיים בלי עניין? ואלעד כותב לנו שזה יהיה מושלם. זאת אומרת שבכל פעם כשאנחנו חיים בלי בעיות, חושבים על הרעיון של להיות בלי בעיות, שזה יכול להיות מושלם, שזה יכול להיות כיף, שזה יהיה לי המון זמן פנוי להשקיע בעצמי, זה אומר שאנחנו בעצם יוצרים בעיות כדי לא להיות בחוויה הזאת של השלמות, של הזמן הפנוי ושל הכיף. עכשיו, זה נשמע נורא נורא מוזר, נכון? כאילו, מה פתאום אני מייצר בעיות כדי שיהיה לי רע? אז, סליחה, אבל אני לא באמת מתנצלת, כן, אוקיי? כי מה אם אני אגיד לכם שבאיזשהו זמן הושתלתם להאמין שהדרך לשרוד כאן היא כל הזמן להתגבר על קושי, ולהוכיח לעצמכם שאתם יכולים. זאת אומרת שהבעיה הספציפית היא כבר ממזמן לא האישו, אלא ההתמכרות שלנו לפתור בעיות, אוקיי? ההתמכרות שלנו לפתור בעיות. ותשימו לב, פתרתם בעיה אחת, הייתם מאוד על גג העולם, הצלחתי, אתגרתי את עצמי, פתרתי את הבעיה. מה קרה שנייה אחרי זה? כמה זמן נהניתם מזרי הדפנה של פתרון הבעיה שלכם? תודו על האמת, כמה שניות, נכון? מיד אנחנו עוברים לבעיה הבאה שאנחנו צריכים לפתור אותה. אז מה אם אני אגיד לכם שהעולם הזה הוא בכלל לא על בעיות? אוקיי? שנייה, דילגתי, רגע. מה אם אני אגיד לכם שהעולם הזה הוא בכלל לא על בעיות, אלא על אפשרויות שלא היינו מוכנים לראות, כשקראנו לנושא הזה בעיה. אז מה אם נסכים להתפטר מכל התפקידים שלקחנו לעצמנו, לפתור את הבעיות של עצמנו ואת הבעיות של כל האנשים סביבנו? איך זה נשמע לכם? להתפטר מתפקיד פותרי הבעיות של עצמכם ושל כל העולם שסביבכם. זה נשמע כבד, משעמם, קל, איך זה נשמע לכם? יש לנו פה צ'אט, אני אשמח לשמוע. הרצאה שלי שונה היא דיאלוג, ואני צריכה לשמוע מכם מה אתם מרגישים, ועל זה אני מבססת את ההתפתחות של הדיאלוג שלנו. אני לא רואה את מי שמרים לי את היד, כאילו אני לא רואה את כולכם, יש פה עכשיו איתנו 65 אנשים, אז יש לנו צ'אט, אתם פשוט תרשמו בצ'אט מה אתם מרגישים, ואני אשמח להתייחס לזה, בסדר? אז זה יהיה מעולה להתפטר מהתפקיד הזה של לפתור את הבעיות, נכון? אבל מתי אי פעם ביקשתם להתפטר מהתפקיד הזה? מה אם אני אגיד לכם שאם אתם לא מבקשים, אתם לא מתקבלים, ואם אתם מבקשים, אתם מקבלים, אוקיי? אז קודם כל, הצעד הראשון זה לבקש, ואז יש סיכוי שתקבלו. אנחנו נדבר היום למה אתם לא מקבלים כשאתם מבקשים, אוקיי? אבל הצעד הראשון לקבל משהו זה לבקש אותו.
אז האם אתם מוכנים להתפטר מכל התפקידים שלקחתם על עצמכם, להיות פותרי הבעיות של העולם? מה אתם אומרים? איך זה נשמע? תעשו כזה ככה עם האצבעות למעלה, אז אני יודע שאתם איתי. מה אתם אומרים? איך זה נשמע? יותר קל? פחות קל? אותו דבר? יס, איזה כיף. כן, אביגיל, תודה, נהדר. רבקה, את כותבת לי, איזה יופי. מעולה. אז הנושא של ההרצאה שלנו היום זה איך לחיות חיים מעבר למציאות הזאת. איך ליצור ולהיות ולקבל חיים מעבר למציאות הזאת. מעניין אותי לדעת למה אתם בחרתם להגיע להרצאה הזאת. מה משך אתכם בהרצאה הזאת? אוקיי? למה בחרתם להגיע לכאן? זה ערב, 21:00, לא קל השעה הזאת לאף אחד מאיתנו, אחרי יום שלם ובחום הזה. מה גרם לכם להגיע לסדנה הזאת, להרצאה הזאת? מה הדבר הזה שככה עשה לכם קליק בלב ואמרתם, יאללה, את הערב הזה אני מקדישה להרצאה. כותרת סקרן לה. מעולה, תודה רבה, זהבה, סקרנות, רבקה, תודה רבה. זה בדיוק זה. הנושא של ההרצאה שלנו הוא איך להיות חיים מעבר למציאות הזאת. עכשיו, המציאות הזאת מופעלת על ידי מסקנות. אוקיי? ברגע שהיא מופעלת על ידי מסקנות, מה זאת אומרת מסקנות? בואו ככה, אני אחשוף כאן את כל הבולשיט וכל השקרים שמנהלים אותנו, שלא מאפשרים לנו באמת ליצור כאן מציאות אחרת, בגלל שיש לנו הרגלים כאלה, מותנים, שמפעילים אותם. ואחד ההרגלים הכי חזקים שמפעילים אותם, כמו על אוטומט, זה להתנהל מתוך מסקנה. מה זאת אומרת מסקנה? רוב החיים שלכם, ערב טוב לסגית, רוב החיים שלכם ושל אלה שסביבכם מופעלים על ידי so called שאלה, מה חסר לי, מה חסר בי, ואז אני הולכת להשיג את זה. יש לי את הבעיה הזאת ואני הולכת לפתור אותה, אוקיי? זאת לא שאלה. יש לי את הבעיה הזאת או מה חסר לי או מה חסר בי, זה בעצם סימן קריאה שמסתתר מתחת לסימן שאלה. שבאמת חסר לכם משהו, ובאמת אתם מאמינים שיש לכם בעיה עם משהו. אז תשימו ביד אחד את החוויה של מה חסר לי ומה חסר בי, וביד השנייה את החוויה של מה אני יכולה להוסיף. מה עוד אפשרי? שמתם לב להבדל? זאת אומרת, כשאנחנו מופעלים על ידי מסקנות, אנחנו יכולים לייצר רק מה שכבר פגשנו בעבר. אותה גברת בשינוי הדרך. ומה שאנחנו נעשה היום, זה אנחנו נפתח למרחב של שאלה, שיאפשר לנו, שיאפשר לא רק לנו, אלא למציאות חדשה ואחרת להיפתח עבורנו, אוקיי? אז שוב, למי שכבר ראה את זה, כל פעם שאני רואה את התמונה הזאת, היא משעשעת אותי מחדש, ואני רוצה להזכיר לכם, שכשאנחנו עושים את אותו דבר, ומצפים שמשהו ישתנה, זאת הגדרה של אי-שפיות, ואני צר לי להגיד לכם, כל עוד אתם פותרים בעיות, כל עוד אתם חווים חוויה של חוסר, אתם חיים לא שפויים. ולמה חיים לא שפויים? כי בעולם של שפע, שיש בו הכל, של כל מה שצריך, זה רק לבקש, ולהיות מוכנים לקבל, ולא להתנגד לקבל, אוקיי? אז בעולם כזה שיכול היה להיות לכם הכל, לחיות חיים של חוסר, זאת אי שפיות. עכשיו, בשביל לייצר מציאות אחרת של יש, שהיא מעבר לכל חוסר, אנחנו חייבים לצעוד בדרך אחרת. אי אפשר לעשות את אותו דבר, אי אפשר להגיד עדיין חסר לי ולשפוט את עצמי, ולצפות שהמציאות שלנו תשתנה. אז מה שאנחנו נעשה היום זה לאפשר לכם לקחת את האישפיות הזאת שיצרתם, שקראתם לה מציאות של חוסר ושל בעיות, לשים אותה בצד, לא חייבים להתעמת עם כל בעיה שיצרתם, לא חייבים לריב עם כל חוסר שיצרתם, אוקיי? אנחנו ניקח את זה, נשים את זה בצד, ונראה שיש דרך אחרת. ואתם תבחרו אם אתם רוצים לצעוד בה. אז מי אני, מי המשוגעת הזאת שמנחה אתכם היום? קוראים לי שרונה הדר חורי. ופעם הייתי משפרת המון המון דברים על מי אני ומה אני, כי יש לי המון קובעים. אבל היום תשאלו אותי מי אני, אני סוכנת שמאפשרת שינוי. זה הכל. אני כאן כדי להיות לכם השראה שאפשר גם אחרת. אני יכולה להגיד לכם שהחיים שלי, בזכות השיטה שאיתה אני עובדת, שנקראת Access Consciousness, עברו ממש מ-0 ל-180,
והקטע הכי הזוי, זה שכל שינוי, כל נקודת מבט שאני הייתי מוכנה לשחרר, כל פעם שאני הייתי מוכנה להיות יותר וליצור מציאות מעבר למציאות הזאת, כל מי שסביבי קיבל השראה לבחור ולהיות ולקבל עוד הרבה יותר, בלי שאני הייתי צריכה להתאמץ לשנות אותם, אוקיי? אז היום, מה שאני הולכת להיות ולתת עבורכם, זה בדיוק זה, את האפשרות להיכנס דרך שער. Access Consciousness זה בעצם שער למודעות ולתודעה. וכשאנחנו מוכנים להיכנס בשער הזה, מציאות חדשה נפתחת עבורנו, אוקיי? אז תודה רבה לכם שאתם כאן. מה אפשרי שתוכלו לקבל מהשעה הזאת, או איזה שעה, בקושי חצי שעה, שיש לנו כאן ביחד, שתוכלו לקבל איזושהי כלילות כזאת, לראות שגם אתם יכולים להיות ולקבל מציאות אחרת. אז מה עם כל מה שמורכב וקשה, זאת רק התנגדות לקבל קלות ופשטות? שימו למה כתבתי כאן, אוקיי? מה עם כל מה שמתבטא בחיים שלכם כמורכב וקשה, זאת רק התנגדות לקבל קלות ופשטות. עכשיו תגידו לי, מה פתאום? אני מתנגד לקלות ופשטות? מה פתאום? אני רוצה שיהיה לי קל בחיים, אני רוצה שיהיה לי כיף בחיים. סבבה. אז בואו אני אלמד אתכם קטע קצר, אוקיי? מתוך המכניזם של המיינד שלכם. המיינד זה החלק שאתם חושבים שהוא חושב, אבל זה בעצם התת מודע שלכם. והמכניזם הזה עובד בצורה נורא פשוטה. יש לו רק מטרה אחת, לגרום לכם לשרוד. וכשהוא קולט שאת אומרת, אני רוצה שיהיה לי רק טוב, אני רוצה להיות רק בריא, בעצם מה שהמוח שלכם, התת מודע שלכם קולט, זה שאתם מתנגדים לחוסר בריאות, שכשאתם מתנגדים לרע, ואז כשאתם המוח, המיינד, חלק התת מודע שלכם מפעיל את כוח ההתנגדות, אוקיי? קורה משהו שמכניס אתכם ללופ של אוטומט, והכוח הזה נקרא הכוח, לא אני אמצאת אותו, זה נקרא הכוח השלישי, החוק השלישי של ניוטון, שאומר שכשאתם מפעילים התנגדות, הצד השני אין לו ברירה אלא להתנגד אליכם בחזרה, אוקיי? זאת אומרת שכשהמיינד, הדיפולט של המיינד שלכם מפעיל התנגדות לרע, והתנגדות, נגיד, לבריאות, והתנגדות למשהו, אוקיי? זה מה שאתם מביאים לעצמכם לחיים. עכשיו, זה נשמע לכם הפוך על הפוך, אבל זה בדיוק ככה. זה הסבר הכי עליוני לצדיק ורע לו, רשע וטוב לו. כי צדיק רוצה טוב, כי הוא מתנגד לרע, ולרשע לא אכפת. אז איך אנחנו משתמשים במכניזם הזה של המיינד עבורנו, אוקיי? קודם כל, שימו לב לשורש של פשטות. ברגע שאנחנו מאמינים שהמורכב, שהקשה, שהבעיה היא, זה סיפור אמיתי, ואנחנו מגיבים אליה, אנחנו תקועים בלופ של הטיפשותיות הזאת, של השיפוט, של הטיפשותיות, ובעצם מתרחקים מהפשטות והכלילות שאנחנו יכולים להיות כאן. זאת, כמו שאמרתי, אנחנו לא צריכים להתמודד עם כל בעיה ועם כל קושי. כל מה שאנחנו צריכים זה פשוט לעבור למסלול אחר. אז בואו אני אתן לכם כבר שאלה שיכולה להפוך כל קושי, אוקיי? כל קושי לאפשרות, לכלילות, למשהו אחר, אוקיי? אז בואו נסתכלו על איזושהי בעיה שיש לכם, ובואו נהיה שאלה, אוקיי? איזה אפשרות יש לי כאן שעד היום לא ראיתי? איזה אפשרות יש לי כאן שעד היום לא ראיתי כי הגדרתי את זה כבעיה? מה אתם אומרים? בואו תרשמו לי את זה בצ'אט, ואז אנחנו, אני אוכל להתייחס למה שאתם קודמים. איזה אפשרות יש לי כאן שעד היום לא ראיתי כי הגדרתי את זה כבעיה? אמת. קחו איזושהי בעיה שיש לכם היום בחיים, ובואו נסתכל עליה מנקודת מבט אחרת. איזה אפשרות יש לי כאן שלא ראיתי כי הגדרתי את זה כבעיה?
עכשיו אני אגיד לכם סוד, שלא משנה מאיזה מוצא אתם, כולנו פולניות טובות, גם אם אני גבר וגם אם אתם, גם אם אתם גברים וגם אם אתם אישה. כל עוד יש לך בעיה, מה אם אני אגיד לך שאת מקבלת, אתם מקבלים איזשהו ערך מלהחזיק את הבעיה הזאת במקום, אוקיי? וברגע שאנחנו מגדירים את זה כבעיה, אז הערך הזה לא מאפשר לי לשחרר את הבעיה. ואם אני אהיה מוכן או מוכנה להסתכל על הבעיה שלי כעל אפשרות, איזה עוד אפשרויות יש לי כאן, מה עוד אפשרי? שימו לב, שימו את הבעיה במורכב, ותהיו השאלה, מה עוד אפשרי? מה עוד אפשרי? מה עוד אפשרי? ממש ככה, תהיו במרחב הזה של מה עוד אפשרי, ותשימו לב אם אתם פתאום יכולים להסתכל על הבעיה הזאת מנקודת מבט אחרת. מה אתם אומרים? מזכירה לכם שיש לנו פה צ'אט, ואני מאוד מאוד אשמח לראות מה אתם כותבים, כדי שנוכל להמשיך הלאה. אז מה אם העולם הזה הוא בכלל לא על בעיות? לא היה לך ברור, אוקיי? בואי, אם את מוכנה לחשוף רובית, לאיזה בעיה את מתייחסת כרגע? בעיה אחת, אל תקחו את כל הבעיות שיש לכם בחיים, בעיה אחת, אוקיי? ולבעיה הזאת תסתכלי עליה ממקום שיש לי את הבעיה הזאת, ובצד השני תכניסי את השאלה, מה עוד אפשרי? איזה עוד אפשרויות יש לי כאן שלא ראיתי, אוקיי? כי הגדרתי את זה בעיה. אז את הגדרת בעיה שנקראת קולסטרול. אז סתם כאילו, by the way, אני רוצה להגיד לך שאני נמצאת בתזונה קיטוגנית, והקולסטרול בהתחלה, הערכים שלו מאוד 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 גבוהים. אבל כל יתר המדדים הם פשוט מדהימים, אוקיי? אז מה אם בזכות זה שהקולסטרול שלי עולה, כל רובד אחר משתפר? אז מה אם הקולסטרול הוא בכלל לא בעיה, אלא אפשרות, אוקיי? וברגע שאני לא מגדירה את הקולסטרול שלי כבעיה, אלא כאל אפשרות להביא בריאות, אז אני יכולה להגיד לך שאחרי 8 חודשים, גם הקולסטרול שלי יתאזן בלי שנגעתי בו, אוקיי? אז מה אם הקולסטרול הוא לא בעיה? וכמו שאת יודעת, בהתחלה הגדירו X מסוים כבעיה, ואז הבינו שזה לא נכון, ויש HDL, LDL וכל מיני דברים כאלה. זאת אומרת, זה כל עניין של הגדרה. אז תסתכלי על הקולסטרול שלך עכשיו, לא כעל בעיה, כעל אפשרות. מה אם הוא לדוגמה אומר לך, תקשיבי חמודה, אוקיי? יש לך אפשרויות עכשיו לחשוב אולי, או לשאול איזה תזונה אחרת יכולה להתאים לך. אולי הוא בעצם איזשהו סימן עבורך שמה שאת עושה היום הוא כבר לא מתאים לך. ועד שהוא לא מעוטט לך, את בכלל לא שמה לב שאולי מה שאת אוכלת לא מתאים לך. מה אם להפך? זאת מודעות שאת מקבלת מהגוף שלך, וכשאת קוראת לבעיית קולסטרול, את מתנגדת לקבל את המודעות הזאת. אוקיי? ואביגיל כותבת לנו, קשה לי עם סיטואציות חברתיות, שרוב נושא השיחה שלה עם בעיות, וכדי שיהיה לי על מה לדבר, אני מרגישה שאני צריכה למצוא בעיה. אז מה עוד אפשרי, להישאר לבד? זאת בדיוק הייתה הבעיה שלי, כי פתאום כל החברות שלי לא היה לי כיף איתם. הם כל הזמן דיברו על הבעיות שלהם, וכששאלתי אתם, אתם רוצות לשנות את הבעיות שלהם, אז הם אמרו לי, לא, אנחנו רק רוצות שתקשיבי לי. אז אני יכולה להקשיב פעם פעמיים, אבל נמאס. אז יש איזשהו שלם שאת באמת כאילו, הקשרים הרגילים שלך, שאת רגילה אליהם מתמוססים, ואז אנחנו עוברים לשלב שהקשר שלנו עם עצמנו מתעצם, כמו שאת יודעת, אביגיל, מדהימה. והיום אני יכולה להגיד לך ש... כן, עברתי את הגל הזה שפתאום כל החברות שלי התפוגגו מהחיים שלי, ואז הזוגיות שלי עם עצמי התעצמה, והיום אני כבר נמצא במקום שכשאני רוצה חברה יש לי, אוקיי? זאת אומרת, היא פשוט יש כשאני מבקשת את זה. אז סבלנות, אוקיי? ותחזקי עכשיו את הקשר שלך עם עצמך, אוקיי? כי מה אם זאת לא בעיה, זאת אפשרות שמשחררת לך את הזמן להעמיק את הקשר ואת הזוגיות עם עצמך. וכשאת תרגישי שלמה עם עצמך, השלמות שלך בתוכך, תזמן, תהיה השראה לאחרים שרוצים להרגיש גם את השלמות הזאת. איך זה נשמע עכשיו? האם זאת באמת בעיה או אפשרות? אוקיי? זאת אומרת שמה אם אני אגיד לכם, שכל פעם שהגדרתם נושא בחיים שלכם כבעיה, בעצם דחיתם מעליכם את האפשרות שהייתם יכולים לקבל מהמידע הזה. אז מה אם העולם הזה הוא בכלל לא על בעיות, אלא על אפשרויות? ולפני שאני אמשיך הלאה, כל מי שרוצה לקבל ממני עוד ויותר, כי אני עוד רגע כבר, החצי שעה שלי נגמרת,
יש לי מלא קבוצות חינמיות, וגם כמובן קורסים וסדנאות שלי, פשוט תרשמו את השם, אני אשמח לקבל את הטלפון שלכם, ואני אוסיף אתכם לקבוצות החינמיות שלי של ההתאמה, ועוד תוכלו לקבל את המידע, מתי אני עוד מרצה, ועושה כל מיני דברים מיוחדים. אז פשוט תרשמו את השם שלכם, את המילה אני אשמח, ואת הטלפון שלכם, אוקיי? אז בואו נמשיך עוד קצת כמה שנוכן. אז מה אם כל מה שמורכב יוצר כובד, הוא בעצם שקר, כי כל מה שכבד הוא שקר, והאמת תמיד כלילה. שימו לב, מה עם כל הסיטואציות של המורכבות בחיים שלכם, שהרגשתם שזה סיפור אמיתי, אין פעם משהו מורכב, נתן לכם איזושהי חוויה של כלילות? אז מה אם כל פעם שאתם מרגישות או מרגישים שמשהו מורכב עבורכם, תשאלו איזה שקר יש לי כאן? איזה אמת שלי אני מסתירה עם השקר הזה? תזכרו, מה שמורכב ויוצר כובד הוא שקר. משהו פשוט יוצר כלילות, וזאת האמת. אמת? למה רשמתי עם גרשיים כאלה? מה אם אני אגיד לכם שאמת זה קיצור דרך לאנרגיה, מרחב ותודעה? כשאני מוכנה להיות אמת, האנרגיה, המרחב והתודעה שאני כבר, אוקיי? השקרים לא יכולים לתפוס מקום, המים כבר לא יכול לשקר אותנו יותר, כשאנחנו נותנים לו פקודה של אמת, אני מוכנה ובוחרת להיות האמת שלי. אז חיים מעבר לבעיות, מעבר לכל הבעיות שהגדירו את עצמך עד היום, ושהביאו לחיים שלך מורכבות עד היום. איך זה באמת נשמע? האם זה עדיין משמם? האם זה עדיין לא מעניין, או שמשהו נפתח? מה אם בכל פעם כשראית בעיה, הגדרת אותה כבעיה, תהיה מוכנה להסתכל עליה היום ממקום של אפשרויות? איזה עוד אפשרות יש לי כאן? איך זה נשמע? שימו לי כאן בצ'אט, זה מרים לי, אוקיי? איך זה נשמע? לחיות חיים שלמים מעבר לבעיות. אני יכולה להגיד לכם שאני אמא לחמש בנות, יש לי משכנתה ויש לי זוגי כבר 31 שנה, יכולתי להסתכל על החיים האלה כעל בעיות אינסופיות. תאמינו לי, הייתי שם עד לפני כ-4-5 שנים, אוקיי? מאז שבחרתי להסתכל על כל דבר כעל אפשרות ולא כעל בעיה, אין לי בעיות. אני אומר לכם, בדוגרי, אין לי בעיות. שום דבר לא קשה לי, אפילו לא לגדל 5 ילדים, אפילו לא לנהל עסק עצמאי בארץ ובעולם, גם בתקופת הקורונה, אוקיי? ואין לי מספיק זמן לתת לכם דוגמאות לזה, אבל אני יכולה להגיד לכם שמאז שאין לי בעיות בחיים, והחיים שלי יפכו להיות רק אפשרויות, המרחב שלי רק עולה וגדל ומתרחב ומתרחב ומתרחב, אני אשמח לאפשר את זה גם לכם, אוקיי? אז כדי שתצאו מכאן, אם גם שאלות, עצם זה שתסכימו להיות השאלה, כבר המרחב ישתנה לכם, אחת השאלות הכי עוצמתיות, גם לגבי מחלות ואהבה, זה איזה ערך אני מקבלת מליצור את הבעיה הזאת, כי הבעיה הזאת אני יצרתי, נקודות המבט שלנו יצרו אותה. עכשיו תראו את הקטע, יצרתם בעיה, ואז יש לכם בעיה במציאות שלכם, ואז אתם מגיבים לבעיה, ואתם בעצם מגיבים לבעיה שאתם יצרתם בהתנגדות לבעיה שאתם יצרתם, ואתם תקועים בלופ של התנגדות שאי אפשר לתת ממנו. אז מה אם תהיו השאלה, מהו הערך שאני מקבלת מהבעיות שאני יוצרת? והאם זאת אמת? האם הערך הזה הוא באמת כזה חשוב לי? ואם לא, אז לזרוק את זה לפח הזבל האנושי ולהגיד מה עוד אפשרי? ופשוט לבחור אחרת. אז שוב, מה עם העולם הזה? הוא לא על בעיות שצריך לפתור, אלא על אפשרויות שאנחנו לא מוכנים לראות. ומה אם בכל פעם שצצה בעיה, פשוט תשאלו מה עוד אפשרי? מה עוד אפשרי? ואיזה עוד אפשרויות יש לי כאן שאני מוכנה להיות, לראות ולקבל? תגידו לי כבר עכשיו, יש לכם יותר ספייס, פחות ספייס או אותו דבר? אני קצת מדלגת כי אנחנו לא נספיק להתייחס לכל השאלות שלי, ואני רוצה להגיע למתנה שאני רוצה לתת לכאן כאן. אז זה אחד עכשיו מעניין לכם, מלהיב, יש יותר ספייס, פחות ספייס, אותו דבר, כל תשובה טובה. אני אשמח לשמוע, אני כן יכולה להגיד לכם שאותי זה ממש מלאים, וזה מצחיק כי אני מדברת על הדברים האלה 24/7 וזה לא מפסיק להעליב אותי. אז קודם כל נתתי לדוגמאות כאלה בהתחלה,
לדוגמה לעניין הקולסטרול והנושא הזה החברתי, אבל שוב, אני לא זו שצריכה, כאילו, אני לא זו שאפתור לך את הבעיות, אני נותן לך כלים להסתכל על הבעיות שלך מנקודת מבט אחרת, אוקיי? ואני אשמח לעזור לך גם עם בעיות באופן ספציפי, באופן פרטי, אוקיי? אז מעניין מאוד, מדליקה, מעניין, תודה רבה, אבשלום, תודה רבה לזהבה. אז מה שאני הולכת להציע לכם היום, זה להסתכל על החיים שלכם כאילו הם עסק. הרי אף אחד לא פותח את העסק שלו בשביל להפסיד. עסק אנחנו פותחים כדי שהוא ירוויח, כדי שהוא יגדל, כדי שהוא יתעצם, שהוא יעצים אותנו. זאת אומרת, מה אם מעכשיו כל הבחירות שנבחר בחיים שלנו יבואו ממקום של מה ייצור יותר? והכנתי לכם פה סט של שאלות, ובזה אני אסיים ואתן לכם לשאול אותי שאלות, אוקיי? הכנתי לכם פה סט של שאלות, שאתם תוכלו להשתמש בהם לקראת כל בחירה, כדי לצאת מהמורכבות ומהכובד ומהסיפורים שעד היום מנהלים אתכם, אוקיי? רגע. השאלה הראשונה, תשאלו לקראת כל בחירה, האם הבחירה הזאת מרחיבה ומעצימה אותי? או מצמצמת. איך אתם יודעים את התשובה? אתם מסתכלים על הבחירה שלכם, אני רוצה ללכת עכשיו לסרט, אני רוצה לקנות עכשיו בית. שימו לב לשאלה, אם אני אבחר בזה, מה זה ייצור? האם זה ייצור עבורי כלילות? האם זה מרחיב אותי? האם זה מעצים אותי? האם זה יוצר לי יותר כיף? תהיו רק השאלה, הגוף שלכם כבר ניתן לכם מודעות לגבי התשובה. איך התשובה של הגוף מגיעה? היא מגיעה ממקום של אם את מרגישים התרחבות בספייס, תדעו שזאת האמת. האמת תמיד קלה ומרחיבה. אם אתם מרגישים כובד וצמצום, סימן שכרגע זאת לא הבחירה שהיא טובה עבורכם. שאלות נוספות שאתם יכולים לשאול, האם אני בוחרת את הבחירה הזאת? האם אני בוחרת את הבחירה הזאת כדי להוכיח למישהו משהו? או כדי ליצור? אם זה להוכיח, אל תבחרו בזה. להוכיח זה לעשות, ובעצם להוכיח משהו שאתם כבר חושבים שאתם כאלה, ולשכפל את העבר. השאלה הבאה, האם הבחירה הזאת רלוונטית לעכשיו? המון פעמים אנחנו מקבלים כל מיני רעיונות ועפים על הרעיונות האלה, אבל מה לעשות? היקום צריך להיענות לבקשות שלנו, ולא תמיד זה רלוונטי לזמן של עכשיו. ומה אם תהיו מוכנים שהבחירה תעבוד עבורכם, ולא אתם תעבדו עבורה? מה אם תשתיעו את השאלה אם הבחירה הזאת תעבוד עבורי בכלל? איך אני מקבלת את התשובה מהגוף? אני מרגישה את זה בהתרחבות או בהתצמצמות, אוקיי? אני מרגישה מין ספייס כזה כשאני שואלת את השאלה, או שאני מרגישה צמצום, אוקיי? עכשיו, אני יודעת שכל שאלה כזאת אני יכולה לעשות עליה הרצאה של שעה, ויש כאלה מכם שלא יקלטו ולא יוכלו לקבל את המתנות האלה כבר עכשיו. רוצים להבין אותם קצת יותר? רוצים לקבל יותר מתנות? פשוט תשאירו את הטלפון שלכם, את השם שלכם פה בצ'אט, אני אשמח להכניס אתכם גם לקבוצות החינמיות שלי, וגם להציע לכם כל מיני סדנאות וקורסים שאני יצרתי כדי להטמיע את שפת השאלה, כדרך חיים שתחליף את שפת המסקנה. והשאלה האחרונה שאני רוצה לתת לכם היום, היא שאלה מדהימה שהיא לא מובנת, היא לא ליניארית, אוקיי? השאלה שאני רוצה לתת לכם זה, שאני רוצה שתשחקו איתה, ואם אני אבחר בזה כעת, איך החיים שלי יהיו בעוד 5 שנים מהיום? פשוט תיכנסו למרחב של השאלה ותרגישו את זה. הרי אנחנו לא יכולים לדמיין איך החיים שלנו יהיו בעוד 5 שנים מהיום, אבל המודעות שאנחנו מחוברים אליה, בכל רגע נתון, אין בזמן, ביותר מה יהיה בעוד 5 שנים מהיום. אז אם אני אבחר בזה כעת, איך היה יהיו בעוד 5 שנים מהיום? ואם אני לא אבחר בבחירה הזו כעת, איך חיי אז יהיו בעוד 5 שנים מהיום? ותקלטו את הספייס, אם אתם מתרחבים, לכו על זה, תשמחו על זה שהיקום רוצה לתמוך בכם, אוקיי? ואם אתם מצטמצמים, אז אולי הגיע הזמן לשאול עוד כמה שאלות, ולא להסתכל על הבחירה הזאת כעל זה, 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 ולא אין לי משהו שהוא יותר מזה, אוקיי? החלתי עוד הרבה ואני קצת אדלג, כי אנחנו לא נספיק לעשות יותר, אז אני רוצה לסיים בשקופית הזאת, שמה אם אתם עכשיו, מה אם עכשיו? כן. שרונה, אנחנו צריכים לעבור לשלב של השאלות, אני מתנצל שאני קוטע אותך. היה, זו השקופית האחרונה,
מה אם אתם מוכנים להיות הגורו של עצמכם, המאסטר של החיים שלכם? מוכנים להיות האדריכלים של המציאות שלכם? ואם כן, קיבלתם פה המון כלים ליצור כבר עכשיו מציאות שהיא מעבר למציאות הזאת. ואם יש משהו שהוא לא מובן, אני אשמח לשמוע שאלות. אז אלון פתח לכם את האפשרות לעשות unmute. אני אשמח לעזור לכם עם כל בעיה, עם כל דבר שאתם מגדירים אותו קושי, ולהראות לכם שאפשר להסתכל על המציאות מנקודת מבט אחרת של אפשרויות. שלום, בעיה שלי שאני חושבת מה יחשבו, מה יגידו, ואני לא מאמינה בעצמי. אז רק תגידי לי את השם שלך, כי אני לא רואה את כל השמות כאן איתי עכשיו. אירינה. איך? אירינה. אוקיי. כשאת נותנת לאחרים את בוא נתחיל הפוך. כשאכפת לך מה חושבים עלייך, אוקיי? זה בעצם, את נותנת להם את מקור הכוח שלך. את מאפשרת להם לשלוט בך, ואז תראי את הקטע. את נורא חשוב לך מה הם אומרים עלייך. את נותנת להם את האפשרות לשלוט בך, וכשהם שופטים אותך, כשהם אומרים לך את נקודת המבט שלהם עלייך, את בהתנגדות, כי מי אוהב ששולטים בו? ואת יוצרת לופ אינסופי של הרגשה שאת לא בסדר, ושהם חושבים עלייך שאת לא בסדר, אבל את בעצם הזמנת את זה, שהם יחשבו עלייך שאת לא בסדר. מה אם הכל זאת רק נקודת מבט מעניינת? מה אם הכל זאת רק נקודת מבט מעניינת? וכשאת מחפשת שאחרים יאשרו אותך, איך הם יכולים לאשר אותך כשאת לא מאשרת את עצמך? עכשיו בואי תסתכלי על זה מנקודת מבט אחרת. מה אם הכל זאת רק נקודת מבט מעניינת ושום דבר הוא לא אישי נגדך? ומה היא האמת שלך? אז מה את אומרת? זה עדיין חשוב לך מה אנשים אחרים חושבים עלייך? מה אם עכשיו זה הזמן שלך לחזור ולהיות ולדרוש מעצמך את מקור הכוח שלך? כשאני, היה לי נורא נורא חשוב מה חשבים עליי, אז הייתי אומרת, אני אתן לך תרגיל שהוא לא פשוט, זה לא קל להגיד את זה, אבל מה אם תגידי למיינד שלך, שלא זה חשוב לשמוע מה אחרים אומרים, כן? Shut the fuck up! ומה עוד אפשרי? לסתום למיינד הזה שלנו, לשלשול הזה את הפה, ולאפשר לאפשרויות אחרות להיפתח. אז תזכרי, יקרה שלי, ששום דבר הוא לא אמת שאומרים לך, זה רק נקודת מבט מעניינת, ותבחרי לקבל רק מה שמעצים אותך, ולא מה שמצמצם אותך. מקווה שבמעט זמן שהיה לי, הראיתי לך שאפשר להסתכל על המציאות גם מנקודת מבט אחרת. תודה רבה לכם. תודה. יש עוד שאלות? יש לנו עוד 5 דקות לשאלות, נשמח מאוד לשמוע. יש איזושהי בעיה שאתם מתמודדים איתה ואתם רוצים להסתכל עליהם מנקודת מבט אחרת? אז אני אשתף אתכם בינתיים עד שמישהו ישאל שאלה. לגבי, תודה רבה, גישה מעניינת, נשמח להשאיר קישור של ההרצאה. אוקיי, אלון. אני אשתף אתכם שלי במשך 45 שנה, הייתה לי בעיית בריאות לא פשוטה, שהקשתה עליי מאוד מאוד את החיים, וכבר אני אגיד לכם את הקטע הטוב, שאני כבר 5 שנים, אני היום בת 50, ויותר מ5 שנים, pain free. הבעיה הזאת התמוססה מהחיים שלי. הקטע הכי הזוי, זה שאני, בגלל הבעיה, חשבתי שהאזור הכי רגיש שלי, זה הווגינה, אזור הווגינה שלי, ומערכת השתן שלי. וכל פעם שהיה איזשהו משהו, אני מיד הייתי בסטרס ובחרדה, שעוד פעם הולך להיות לי דלקת, עוד פעם הולך להיות לי בעיה. ואז אמרתי לעצמי, אוקיי, עם הכלים האלה של אקסס, הסתכלתי פתאום על מה שליווה אותי כמעט 45 שנה, כמעט 45 שנה של סבל באזור הזה. אמרתי לעצמי, מה אם המקום הזה הוא לא בעצם הבעיה שלי, אלא האפשרות שלא הייתי מוכנה לראות במרחב הזה. ואז קלטתי פרט מאוד מאוד מעניין, שבעצם כל מקום שכואב לנו בגוף, זה בעצם איזשהו מקום שקיבלנו מידע בו,
הגוף קיבל איזשהו מידע בו, המיינד התנגד לקבל את המידע, אוקיי? ואז המקום הזה נתקע. תחשבו על זה לרגע שכואב לכם משהו קטן, אתם שמים אליו לב, ואז פתאום, שמים אליו פוקוס, ואז הכאב גדל. וככל שאתם חוזרים על זה יותר פעמים, זה הופך להיות הרגל של המיינד. זאת אומרת, למיינד קל ליצור לכם את הכאב הזה, וכן, כי הוא רגיל לזה. אבל אתם יכולים לסבול את האימא של הכאב באזור הזה, אוקיי? כי מבחינתכם לא הייתם מוכנים לקבל את המידע שהגיע שם. ואז כשקלטתי שבעצם מה אם הווגינה שלי זה מקור העוצמה שלי, ולא מקור החולשה שלי, אוקיי? וכחלתי להתייחס אל הווגינה שלי כאל מקור עוצמה ולא מקור חולשה, פתאום כל המציאות שלי השתנתה, אוקיי? וכל מה שכל כך הכאיב לי שמה, קלטתי שבעצם זה דרך עבורי, ויש באקסס דרכים לשחרר, בעצם לקחתי את העוצמה של הווגינה שלי, והייתי מוכנה לשחרר ביחד איתה את הכאבים שהיו לי שם. והיום אני יכולה להגיד לכם שאין האזור הזה להפך, הפך להיות מקור העוצמה שלי ולא מקור החולשה שלי. אז מה עם כל הבעיות שיש לכם היום בגוף ובכלל בחיים? זה המקומות שבטעות הפכתם אותם לחולשה, ואם תהיו מוכנים להסתכל על זה כאל מקור של עוצמה, כאל אפשרות אחרת, כל המציאות שלכם תשתנה. ומי שלא קלט את זה, you get it when you get it, ומי שקלט את זה, בואו תסתכלו על החיים שלכם מנקודת מבט אחרת. אני מבטיחה לכם שברגע שתכניסו שאלה לחיים שלכם, אתם כבר יצרתם מציאות מעבר למציאות הזאת. אז תודה רבה לכם. לי היה ממש מלהיב, אני מקווה שהיה לכם גם. ושוב, אתם יכולים להשאיר לי כאן את כל הפרטים שלכם, ואני אכניס אתכם ל... אפשר טלפון שלך? היה מרתק, מרתק. תודה, מספר הפלאפון שלי זה 052-680-8899. אני אחזור על השוב, 052-680-8899, אפשר גם לפנות אליי בפרטי. תודה רבה לכם, בהמשך ערב נפלא.